אני הטכנאי. רואים אותי טוב שם בכלל? כן, כן, רואים אותך פנטסטי. פה הולך להיות חלון שנראה את הכיתה שהיינו בהריגה. את רואה את זה? הסימון הזה פה. זה הולך להיות חלון שיוביל אל, עד חבי, בואי, שיוביל אל האולפן. וואו! תלמידים מבואות הנגב ישדרו, תנסי קצת, בואי נפתח קצת שיהיה אור. כאן יהיה חלון שקוף שיוכלו לראות את השדרנים מבחוץ. כאן יעמוד השדרן. אוקיי? כאן יהיה עוד חלון. מגניב? מגניב. אוקיי, ככה נראית כיתה רצינית שעובדת לבגרות ברדיו. על מולכו, כותב תיק הפקה, נרם, עורך כתבה, סתיו בשלבי סיום למיני בגרות. הנה שרון אחרי ראיון עם נוירו חיבור. הנה ניצן שלא סופר את אף אחד. וזה היה השיר בסוף מתרגלים להכל. צהריים טובים מאזינות ומאזינים, אתם על רדיו מבואות הנגב 106 FM מפרויקט הרדיו החינוכי של כל ישראל בשעת מוזיקה רצופה. אני אלדד גרינוולד, מקווה שיהיה לנו אחלה שעה ביחד. ורגע נעבור לשיר הבא שלנו, סמי חופשי, שתהיה האזנה נעימה. Pulling against the stream, pulling against the wave. Wave after wave, wave after wave, I'm slowly drifting. My face above the water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting away, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the